בוקר טוב. טוב, שיש לי קצת זמן בבוקר, אני אוהבת לעשות כזה שגרת טיפוח ארוכה ומושקעת. אני מתחילה עם הרטיות עיניים של סוקו. הן כאלה חמודות, הן אמורות לתת כזה לחות מתחת לעיניים לפני שמתאפרים, זה מושלם כזה לפני קונסילר, לפני אירועים. למרות שאין לי אירוע, ואני סתם מתארגנת לצלם סרטונים לטיק טוק, אבל זו סיבה מספיק טובה להשקיע. ויש לי את המסכת ג'ל הזאת של ג'ל פיתאיה ומנגו מסופר פארם של סוקו גם. היא אמורה לתת לחות וזוהר, וזה בדיוק מה שבא לי עכשיו, אז בואו נראה אם באמת עושה שינוי. וואי, אבל יש לה ריח מושלם, ריח של קיץ כזה מרענן, בא לי לאכול את זה. ולחות השפתיים, החלק הכי חשוב לדעתי, אני לא יכולה להיות בלי לחות השפתיים, זאת אומרת שהשפתיים שלי יבשות, אני שמה את הלחות המנצנצת הזאת של קיקו, היא מושלמת.